המוני התואם שלנו. אהלן, קובי. מה נשמע, טילה? פעם באה שתהיה במונית, אני אזכיר לך שאתה נוסע במונית בתוך תל אביב, כמו שאומרים. אני על קורקינט, יקירי, או באוטובוס. אני צנוע, אוטובוס, תחבורה ציבורית, לא צריך שום דבר. תגיד, אתה יצאת בדרך כלל אני תופס אותך באשקלון לאחרונה וכל מיני מקומות כאלה, עכשיו אתה בקיבוץ עינת? אני נמצא בקיבוץ עינת, ואחד מהדברים שמאוד מאוד הפתיע אותי, וגם כתבתי את זה כמובן בכתבה בוויינט תוכל, זה שזו הייתה הפעם הראשונה לפני כמה שבועות שאכלתי אצל הג'ינג'י, בחומוס של הג'ינג'י בעינת, שנמצא כבר יותר מ-10 שנים. הוא פעם היה יושב בתוך בוטקה קונטיינר, והגעתי לפה והוקסמתי כמו שראים, טעמתי והוקסמתי מהחומוס המעולה שלו, כי הוא באמת חומוס מהטובים שיש בארץ. הנה אני פה ליד המונית, ואנחנו עכשיו יחד עם ירדן, שעוזר לי פה ואנחנו מצלמים, אנחנו ניגש לאכול את אחת המנות הכי טעימות בארץ, אחת מנות החומוס הכי טעימות. סוף סוף יש מקום של קבע, כמו שאתם רואים, המבנה פה בצד ימין, אני אתקרב, ואנחנו ניכנס פנימה, ואנחנו נראה ג'ינג'י מכין בעצמו את החומוס. עדיין אתה יכול לעבור פה ירדן ולצלם את המנה המעולה שאנחנו נאכל פה בהמשך, ועכשיו ניכנס לג'ינג'י פנימה. הנה ג'ינג'י, אנחנו נלך לג'ינג'י, וג'ינג'י יכין לנו עכשיו פה בשידור חי את החומוס המעולה שלו. אלכס, איך את מרגישה כשאת רואה את זה? וואו, תקשיב, איך נותר לי להרגיש חוץ מזה ש... היא כל היום מבשלת חומוס, אלכס, כל היום. אין לכם מושג? לא, אכלתי שום דבר היום בבוקר, לא היה לנו זמן לפני השידור, ועכשיו אתה מגיע לנו, מספר על הריחות והטעמים, אז איך אני מרגישה על הדעתך? אתה איש מתעלל. מרגישה רע, לא מרגישה טוב. אכן תמונות קשות במובן הטוב של המילה, לא תמונות קשות במובן הרע של המילה, תמונות שלי והסרטונים שלי כמובן... רק יכולים לרגש אותי קודם כל ואת כל שאר האנשים שרואים את זה. אני יותר ממליץ להגיע לג'ינג'י פה לאכול מנה חומוס מעולה יחד עם כדורי פלאפל. כמובן שתטחינה מלמעלה לא הוספתי, כי אני פשוט לא אוהב להוסיף טחינה על חומוס, אני אוהב לטחום את הטחינה בתוך החומוס עצמו. מנה של חומוס של ג'ינג'י יחד עם שלושה כדורי פלאפל עולה 32 שקלים, ואני יותר ממליץ, החומוס של ג'ינג'י פתוח בשעות מאוד מאוד תחומות במהלך היום, עד שנגמר החומוס וכולם בורחים מעלה. אתה לא אמור לאכול חומוס אחרי 3, 4 או 5 אחר הצהריים, גם ככה. ואם אתה עושה את זה, אז בהצלחה לך. כן, שיהיה לך בהצלחה. אני בדרך כלל אוכל חומוס בשעות הבוקר המוקדמות, יש את החוק שאומר שצריך לאכול חומוס לפני שעה 10 בבוקר, אני גם אוכל ב-11 ו-12, אחרי זה משפיע עליי כמובן, אתה חייב ללכת לישון, אין מה לעשות, זה עבר בכנסת החוק לגמרי. זה לא יעבור בכנסת, אבל זה חלק אינטגרלי מהתרבות הישראלית גם ככה, ואם אתה אוכל את זה, זה גם סוגר לך את הבוקר וצהריים. מהצהריים אתה יכול לאכול את זה גם כמו ארטיק. כמו ארטיק. זה ארטיק חומוס. אתמול היה גלידה דופקדמה, היום אנחנו מדברים על ארטיק חומוס. בוא נחזור לראות את המנה, ירדן. זה ג'ינג'י, והוא מקסים, והוא עושה את המנה המעולה הזאת. אנחנו יכולים לראות את המנה פה. יש לנו פה את החומוס המעולה, פול, הכי חום שראיתי בשנים האחרונות, לטעם. חומוס... גרגירים נהדר, הריח פה הוא מדהים, יש את הריח העדין, המפנק הזה של החומוס, בתוך כל החומוסייה הזאת, יותר מממליץ למי שנמצא לבוא לאכול, מודה שהייתי, כמו שאומרים, בטול של ג'ינג'י, ולא הייתי פה לפני כן, אבל אני יותר מממליץ, ואת המשך הכתבה, כמובן, תראו בוויינט אוכל, עוד שעה, שעתיים כמובן. קובי, לא, כן. אתה לא עושה לנו טוב על הלב עם האוכל הזה על הבוקר, באמת, אלכסנדרה התעלפה כבר, היא פונתה, ואני בדרך. שמח להתעלם קלות. אני גם בדרך. שמח להתעלם קלות. טוב, קובי, יאללה, הכתבה בוויינט אוכל. תודה רבה.